מה קורה חברים? והיום אני אראה לכם כמה דברים שקיבלתי, ואני גם אראה לכם שיעשה לכם סטורי טיים על כל מיני דברים מוזרים שקרו לי. אז דבר ראשון, קיבלתי צלוג. דבר שני, שברתי את השיא שלי, אני 3,400. ודבר שלישי, אני עומד לעשות לכם פתיחת תיבות מטורפת של ג'יינט צ'סט ומג'יקל צ'סט. כאילו קיבלתי את הג'יינט צ'סט במשחק אחד אחרי הסרטון שעשיתי, שרציתי לעשות ובסוף לא העליתי אותו. אז נתחיל בסטורי טיים. טוב, אז מה שבעצם יהיה סטורי טיים זה יהיה על זה איך שמצאתי את הכלב שלי, שזה די מוזר, אבל אני כבר רואה את התגובות האלה שאומרות, מה אתה מספר על איך שהכלב שלך, מצאת את הכלב שלך? אז יש לי משהו אחד להגיד לכם, לא חוקי בנימט. אז ככה זה הולך. אז פשוט אני רציתי ללכת לבית ספר, ופתאום אני רואה כזה איזה כלב כזה שעוד שנייה נרדרס וכל הזמן רץ לכביש. אז אמא שלי אמרה לי לתפוס אותו בשביל שהוא לא יידרס. אז ישר תפסתי אותו, רציתי לתפוס אותו, ואחרי זה הכנסתי אותו לבית שלנו, ואחרי זה הוא כאילו, אח שלי נשאר להיות איתו בבית כי הוא היה חולה גם. ואחרי זה אחרי כמה ימים הייתי כאילו בבית, אכלתי עם אח שלי, ופתאום דופקים לנו בבית אנשים, ואני פתחתי ואמרו, יש לכם פה כלב? אמרתי להם כן, כי יש לנו כלב. אז הם אמרו לנו להראות אותו, ומסתבר שזה היה הכלב שלהם. אז כאילו אני התעצבנתי כי אני כבר אהבתי אותו והוא היה אצלי כמה ימים. ואחרי זה אני אמרתי שכחתי. אז טוב, כאילו הבאנו לו אותו, ואחרי כמה ימים אני פשוט הייתי בבית שלי עם אבא שלי, ואח שלי הלכו לדוד שלי. אז אח שלי הלך לדוד שלי ואני הייתי בבית, ואחרי זה פתאום אני שומע כזה שמשהו דופק בדלת, כאילו עם הרגליים, שורט את הדלת, ופתאום אני רואה את לקי, ומאוד התרגשתי וזה. ולפני זה, אז הבעלים שלהם נתנו לנו של לקי, נתנו לנו מספר כאילו לכלבים שממש אותו דבר מאיפה שהם קנו את הכלב. אז ואחרי זה היה כאילו קנינו כלב, קנינו את הכלב אחר, ואחרי זה הוא כאילו ברח, ולקי ברח אלינו, והכלב הזה ברח אליהם, שזה היה די מצחיק. אני לא יודע אפילו למה הכלב הזה ברח אליהם. אז לקי ישר ברח עלינו וזהו, כאילו ככה זה הלך. וזה היה מאוד מגניב, כאילו שיש לי כלב אחרי הרבה זמן שלא היה לי. אז טוב חברים, זה היה סטורי טיים. אם אתם רוצים שאני אעשה עוד סטורי טיים על דברים אחרים, כאילו תגידו לי בתגובות אם אתם רוצים עוד סטורי טיים, וזה יהיה אחלה. אז יאללה ביי חברים.